שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של זריקה של חסידות. היום כמובן פרשת לך לך. אברהם אבינו בן 75, הקדוש ברוך הוא מצווה לו לך לך. הוא רציתי להתחיל באיזשהו דבר תורה מאוד קצר, מה שכתוב לי על הטישרט פה, החולצה. Unless your name is Google, stop acting like you know everything. זה איזשהו גם איזשהו מסר סמוי. אם לא קוראים לך גוגל, תפסיק להתנהג כאילו שאתה יודע את הכל. אז זה באמת, אנחנו ככה צריכים לנהוג. לכן אני חייב להגיד לכם שאני, כל מה שאני אומר, זה לא אומר בשם עצמי, אני אומר בשם בדרך כלל הרבי, ואני קורא מכתבות, מסכם מהתורה. אני לא מתנהג, משתדלים לא להתנהג כאילו אנחנו יודעים את הכל. אז ככה, בן 75 שנה היה אברהם, אברהם עדיין, הוא עדיין עם ריש מם, ועדיין לא נולדו לו בנים. בורא העולם מצווה אותו לצאת מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הלא היא ארץ כנען. אברהם, עם בלי ה', יוצא בראש שיירה, קולט אותו, אשתו שרי, עדיין לא שרה, שרה עם יוד, אחיינו לוט, עבדים, שפחות, גברים ונשים שהחלו להאמין באלוקות, בהשפעת אברהם ושרי, וכן רכוש רב. ואז בארץ כנען מתגלה אליו אלוקים ואומר לו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. אברהם רואה בכך בשורה כפולה. קודם כל, שזרעך שיוולדו לו בנים, והם ירשו את הארץ, כי אותו דה הוא בונה מזבח להשם. ולא עקרו ימי ישיבת אברהם בארץ החדשה, ארץ כנען, ורעב שפרץ בארץ מעלת אותו לצאת אל ארץ מצרים. בדרך הוא חושש כי המצרים יכבנו את שרי, אשתו, והוא מחביא אותה בתוך ארגז כזה, אבל אז שעובר את הבדיקות נכס, הוא עובר במסלול הירוק, אבל עוצרים אותו לצערו, ופתאום רואים את שרי. ושרי הייתה אישה מאוד, למרות שהייתה מבוגרת, אבל הייתה אישה מאוד מאוד יפה, וישר המכס שם מחרים אותה, אומר לאברהם, אברהם, אברהם, רם, רם, מוחרם, מחרימים, מביאים את שרי לפרו, ופרו פתאום מקבל צרעות ובלגנים וחבל על הזמן, ותוקפת אותו איזושהי מחלה, וקוראים לו להשיב אותו אברהם, ולא רק זה, הוא מעניק לזוג שומרים שלבו אותם בדרגה חזרה להצנן ומביא להם עוד הרבה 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 מתנות. הקטע, הרבי מלובביץ', תכף נחזור לפרשה בעצמה, אבל הרבה שמלמנו שם ככה. הדבר הראשון שמספר לתורה ליהודי הראשון אברהם אבינו, הציווי הפותח את פרשתנו, ואומר השם אל אברהם, לך לך. לך לך הוא גם שמה של כל הפרשה. על פי הכלל, כמו שאמרנו, התורה מלשון הוראה, התורה זה בעצם המשל הקדמוני, והיא גם נצחית, וההוראות שלה תקפות לנצח בכל זמן ובכל מקום, הרי שיש בזה הוראה נצחית לכל יהודי, הציווי לך לך. מה זה מלמד אותנו בעצם? שבן אדם צריך ללכת כל הזמן, אסור לנו לעמוד במקום בשום פנים ואופן, זה לא טוב לעמוד במקום. לדוגמה, פתחנו עסק, לדוגמה, פתחנו מסעדה, המסעדה אנחנו מצליחה, הכל טוב ויפה, וואה, ברוך השם, עסק מצליח ומסגשג. אבל בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן, אסור לנו לעמוד במקום. כי אם לא נשפץ את המסעדה ולא ניתן מנות חדשות ולא כן הלאה, אנשים יפסיקו לבוא. והעיצוב אחרי 5 שנים כבר יהיה ישן ויפתחו מתחרים. בקיצור, אם נעמוד במקום, בעצם זה אומר שאנחנו הולכים אחורה. אנחנו צריכים ללכת מחי לחי, להתקדם כל הזמן. אתמול היה טוב, ומחר יהיה מצוין. זאת אומרת, מה שהיה טוב לאתמול, זה היה טוב מאוד לאתמול. אבל מה שהיה טוב לאתמול, לגבי היום, זה כבר, ככה, ככה. צריך ללכת מחי לחי, זה הפירוש של לך לך. ואז אנחנו שואלים את השאלה, רגע, אברהם, בתחילת הפרשה, אמרנו לך לך, הולך לפרעו, וקצת אחרי זה הולך לארץ כנען, וכמה משפטים אחרי זה הוא כבר מגיע לפרעו ועובר איזשהו סבל רב שלוקחים את אשתו, לוקחים את אשתו,
ותחשבו איזה קטע מטורף, כאילו שפתאום בא איזה מלך רודן כזה חוטף את האישה. זה לא בדיוק ללכת ניחה אליך, יש פה איזשהו בלגן. אבל הרעיון בכללי הוא לדעת שכל דבר שקורה לנו גם בחיים, לפעמים אנחנו עוברים ירידה, אבל הירידה עצמה, אחרי שהוא יצא מארץ כנען, הוא יצא כבר ברכוש גדול, וקרא לו שם את הנס הזה של פרעה, קיבל את, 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 את המחלה המסתורית הזאת, והוא יצא והוא יצא ממצרים, סליחה. ויעל, ככה כותב הפסוק, ויעל אברהם ממצרים כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. וכשם שאצל אברהם איתו הייתה חלק הירידה הזאת כביכול, זה היה לצורך עלייה, יש בזה הוראה לדורות, שגם הירידה שלנו, שאנחנו בעצם עכשיו ירידה של זמן הגלות, שנראית ירידה גדולה ועצומה, ביותר בפנימיות שלה תמונה עלייה גבוהה ונשגבה. בסופו של דבר, בפנימיות של הדבר, זה מוביל אותנו לעלייה בהרבה יותר גבוהה. כי דווקא ידיה מגיעים לידי המקדש השלישי, שנאמר, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון יותר מן הבית הראשון. הבית השלישי צריך להיות יותר גדול ויותר טוב מהבית הראשון. זה מה שאומרים, החושך מביאו. כשאנחנו בונים במצב של העולם הזה, שבו אנחנו חיים ורואים את החושך הגובר והולך מיום ליום, אנחנו יכולים להתייאש ולשאול את עצמנו, איך אפשר להתגבר על החשיכה הזאת? איך אפשר עם המיתון הזה? איך אפשר עם כל הבעיות הרוחניות שאנחנו עוברים? איך אפשר להתגבר ולהאיר את העולם הזה באור התורה והמצוות? התשובה היא כך מסיפור הירידה של אברהם אבינו למצרים. הירידה בעצם היא רק חיצונית, אומר הרבי מלובאג'. הדברים, המצב הזה ירידה וההפך הברכה, בפנימיות העניינים, מאחר שסוף סוף הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אף הירידה הזאת היא חלק מהעלייה, ואף על ידה העולם מתעלה ומזדחך, על כך שאנחנו נזדחת, ואדרבה, תכלית החושך הגדול היא להגיע לאור הגדול של הגאולה השלמה במהרה, בימינו בעזרת השם. אני רוצה לסיים את הפרשה, את הסקירה לפרשה. אז בקיצור, אברהם יוצא ממצרים כבד מאוד בכסף וברוחניות. השיירה עושה שוב את הדרכה לארץ כנען, לאברהם, אברהם עדיין הוא וגם לאחיינו לוט מקנה רב, ובן רואים מתפתח תיגרה. גם לאברהם יש הרבה כסף עכשיו, וגם ללוט יש הרבה כסף, ויש תיגרה, ואז יש שם את הסיפור, שאברהם אומר ללוט, תיקח ימינה, תיקח שמאלה, מה שאתה רוצה תיקח. אברהם מציע ללוט להיפרד, לוט מאמץ את הרעיון, הוא בוחר את העיר סדום, עיר יפהפייה, אך מושחתת מאוד. למקום מגורים, שוב מתגלה אלוקים אל אברהם, ובטיח לו, כל הארץ אשר אתה רואה לך אתנה, לזרעך עד עולם. אברהם מתיישב בחברון, ובונה שם מזבח נוסף. ואז באזור פורצת מלחמה. חמישה מלכים, ביניהם מלך סדום ועמורה, נגד ארבע מלכים בראשות קדלם עומר. מנצחים ולוקחים בשבי את כל יושבי סדום, כמובן ביניהם את לוט, אחיינו של אברהם. ואז הדוד הטוב, הדוד אברהם, נחלץ לעזרה, רודף אחרי המלאכים, מכה בהם, ומשחרר את לוט. בדרך הביתה הוא נפגש בכהן מלכי צדק, המברך אותו על ניצחונו. מלך סדום אסיר תודה לאברהם, הוא מציע לו ליטול את הביזה. אברהם מסרב ונשבע שהוא עצמו לא ייטול מאומה, מחוט ועד סוך נעל. רק מי שיסייע לו במלחמתו יקבל שכר מן הביזה. שוב מתגלה אברהם אלוקים אל אברהם ואומר לו, לא לקחת הנהגת בביזה, שכרך הרבה מאוד. לשאלתו של אברהם, מה יעשה בשכר זה? כאשר אין לו בנים. אברהם מבקש מהקדוש ברוך הוא ישירות, אני רוצה בנים. מבטיח לאלוקים כי זרעו יהיה כוכבי השמיים. הוא קורא עמו את ברית בין המיתרים. מה זה הברית הזאת? בהמות שבוטרו לשני חלקים, ואם שקיעת החמה מתגלה אליו, מספר לו על גלות ושעיבוד מצרים. הוא כבר אומר לאברהם, אברהם, אברהם, יהיה לך תדאג, יהיה פה ארבע דורות, 400 שנה, ועבדו ואינם 400 שנה. הוא מספר לו על כל גלות, מה שהולך לקרות במצרים, ומה שהולך לקרות לצאצאים שלו בעתיד.
אבל, כמו שאמרנו, מהירידה הזאת של הגלות, שבני ישראל ירדו לגלות והיו משועבדים לפרעה שוב פעם, 400 שנה שינו אותם, למה זה היה הכל בשביל לתת לנו את ה... לנטוע לנו בגנים, את 400 שנה האלו שאנחנו נהיה עבדים, שנוכל להיות אחרי זה עבדים לשם יתברך. אז מכל החשיכה הזאת, פתאום יצא אור גדול והגיע גאולה אחרי הגלות הנוראה, שהייתנו במצרים, אבל זה כבר עוד מסופר לאברהם שזה מה שיקרה. לאברהם ולשרה ידיים אין ילדים, ושרה מצהלה, ושרה מציעה לבעלה לקחת את הגר, השפחה המצרית לאישה. אולי בזכותה זה יבלדו לו בנים, אומרת שרה, הגר נכנס כמובן לרעיון, ומזלזלת בשרה גבירתה, מתחילה לזלזל בשרה גבירתה, ואז השרה לא אוהבת שנזלזל בה, והגר בורחת מן הבית. בדרך היא פוגשת את מלאכים, הראשון אומר לה לשוב אל בית שרה, השני מבטיח לה כי זרח לא יספור מרוב. השלישי, שלוש מלאכים, מצווה לקרוא לבן שיוולד בשם ישמעאל, כי שמע השם אלוהיך, הוא גם מגלה לה שבנה יהיה פרא אדם. בגיל 99, מתגלה אלוקים על אברהם, הוא מצווה עליו למול את עצמו. כמו כן, הוא מורה לשנות את שמו מאברהם לאברהם, הוא ממש מרים אותו מעל הכוכבים, אומר לו, שם אני שם אותך מעל המזלות, מעל הכוכבים, ונחליף לך גם את השם מאברהם לאברהם, משרה לשרה, למה לאברהם, למה קורא לו אברהם? כי הוא יהיה אהב להמון גויים, הוא שוב מבטיח לו את הארץ נע, כנחת עולם, גם שמה של שרה היא שונה, היא תקרה מעכשיו שרה, מכאן ואילך ממשיך הבורא, לומר לאברהם, כל זכר שיברד לזרחה ימול בגיל 8 ימים, אברהם מקיים את הציווי, ואז ביום הולדתו 99, מה לאברהם את עצמו ואת כל בני ביתו, ביניהם הישמעאל שהיה בן 13, מנגר שלא מלאו 13 שנה. אז כמו שאמרנו, לא לדאוג שבעזרת השם שגאולה הקרובה האמיתית והשלמה תקרה עוד עכשיו, ברגע זה, כל הירידה היא בסוף לצורך העלייה, לא להתייאש, יאנו כל טוב ושבת שלום.